Je n'ai pas mal. Donc, je vais écouter le micro. Je suis OK. Merci. והדבר שאני מדבר בערב בעצם סוג של מסע שנצא אליו עוד מעט. אני אסביר תכף איך הגעתי אל המסע הזה. הוא גם יגיע ויגע בשתי פעמים בשבוע, זאת שהייתה בשבת הקודמת וזאת שתהיה השבת הזאת. אבל זה יהיה מסע הרבה יותר רחב. ואני מקווה שנמצא הדרך ונגיע גם אל סופו ומסקנותיו. אז הטריגר שלי בעצם לעסוק בנושא הזה כסוג של הרצאה, היה בעשרת ימי תשובה השנה, כאשר עיתון מקור ראשון, שאני מניחה שמודעים אליו בארץ, החליטו לכבוד עשרת ימי תשובה לעשות סקר בקרב הציבור הדתי-לאומי, סקר על מין דתומטר, כן? למדוד את מידת הדתיות, מי שקרה קרה, וכשאני ראיתי את הדבר הזה, ובשאר היה כתוב, כן? זה מה שהם עושים, אז אמרתי, מעניין לראות מה הם הקריטריונים למדוד מידת הדתיות או רמת הדתיות, או איך שהם ניסחו את זה, אני כבר לא מוזרת בגלל. אז קודם כל, מה השאלות? מה שאלו את האנשים? ובכן, הסקר הזה, מה שהיו פה למעשה, שש שאלות מרכזיות, שבכל שאלה היה גם סעיפים, אבל שש שאלות מרכזיות שעסקו ככה, בתפילה במניין, הנחת תפילים, הקפדה על כל פגישה, הקפדה על מעורבת או לא, וברכות ברכות על המזון לפני ואחרי, ולימוד תורה, מספר השעות לימוד של תורה בשבוע. אלו היו השאלות והקריטריונים כדי לנסח את הדטומטר הזה. אז קודם כל, הדבר הראשון שכמובן מקפיץ את כולם, זה שלפחות ארבעה דברים פה הם רלוונטיים רק לגברים, ומתוכם שני דברים שבהם האישה, לא רק שהיא לא מחויבת במצווה אלא משהו כזה, אלא היא הסוג של הסיכון או הפיתוי או הרע בסיפור הזה. אז זה כשלעצמו הוא מאוד בעייתי, אבל יש פה לפחות שני דברים שרלוונטיים, גם נשים וגם לגברים, וזה לימוד תורה למזלנו היום, זה כבר אפשר לומר, וברכות. ולכן אני לא רוצה להיכנס עכשיו לשאלה הפמיניסטית, שהיא מאוד בוערת פה, אבל נניח אותה רגע בצד, ואני רוצה לשאול דווקא על עצם הבחירה בדברים האלה, וכהגדרה של בן אדם דתי, או כמה דתי הבן אדם. אני רוצה, אני לא אכנס עכשיו לדיון, אבל כל אחד יכול לשאול את עצמו איזה קריטריונים הוא היה שם. באמת שאלה, מה הקריטריונים? איך אנחנו מודדים, נגיד את עצמנו, נגיד, אני גם לא יודעת, עוד מישהו אחר זה בכלל רצוי, אבל איך אנחנו מודדים את, נגיד בשאלה לעצמנו, האם אנחנו עומדים בקריטריונים, או בשאלה אחרת, שאני רוצה לצטט את משה רבנו, שאומר בספר דברים, בפרק י', אומר,
ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? אוקיי? אז זאת שאלה, זו באמת שאלה. מה הדבר שנדרש מאיתנו לעשות כדי להיות עובדי השם? ועל השאלה הזאת אני רוצה לדבר הערב, ואני אתחיל, תסתכלו בדפים שלפניכם, שהם מביאים מקורות, יש לכם חומשים, בכל מקור שהוא לא מהחומש, הוא נמצא בדפים האלה, וזה מתחיל בירמיהו פרק זין, בראש הדף, יש לדף שני צדדים, אבל בצד שמתחיל עם ירמיהו. והפרק הזה פותח באמירה מאוד משונה, שלא לומר פרובוקטיבית. זה מתחיל ככה, כה אמר השם צבאות אלוהי ישראל, עולותיכם צפו על זבחיכם ואיכלו בשר. קודם כל זה לא כל כך ברור מה כתוב כאן, אבל בואו נגיד, אני לוקחת אתכם לשאלה שכיום כמובן היא לא רלוונטית, אנחנו מדברים פה בעבודת הקודש במקדש, כלומר הקרבת קורבנות, אבל משום מה חשבתי שיש קשר בין ריבוי השאלות במניין תפילה, במניין, כן, תפילה ציבורית, שבא בעצם להחליף קורבנות, אולי יש קשר, ואנחנו מסתכלים כאן במה שהנביא אומר על עניין הקורבנות, שזאת הייתה הדרך להיות בקשר עם אלוהים בזמן העתיק, שהיה בבית מקדש. ואומר ירמיהו, עולותיכם, עולה זה הקורבן שנוקרב כולו להשם. תספו על זבחיכם, תקחו ותוסיפו את זה על הזבחים, זבחים זה קורבנות שבני אדם אוכלים, ואיכלו בשר. תאכלו את הבשר גם של זה וגם של העולות. אין לנו מטענה הזאת. מה זה אומר? אני לא צריך את זה. אתם יכולים לאכול, אני לא צריך את זה. אוקיי. אומר ירמיהו, הקדוש ברוך הוא אומר לכם שהוא לא צריך את זה. הוא ממשיך. כי לא דיברתי את אבותיכם ולא ציוויתי ביום הוציאי אותם מארץ מצרים על דברי עולם בזר. הרבה פסוקים בתנ"ך, בתורה, שמדברים על קורבנות, בדיוק איך לעשות. הוא מבטח איך את העגל. אוקיי, כלומר מה? שבהר סיני בעצם לא קיבלו את זה. בהר סיני בעצם לא קיבלו את זה, קיבלו את זה אחר כך. זאת אומרת, כל עניין המשכן, ואת אומרת, משייכת את זה את העגל חז"ל, שדיברו על הנושא הזה, שיש קשר. בין מה שקרה בחטא העגל לבין כל עניין המשכן. זה נושא גדול, אני לא רוצה להיכנס לתוכו כולו, אבל בין אם נגיד שזה, כאילו, האם זה היה סוג של כמובן חטא, האם זה היה דבר אחר, אבל בכל מקרה, מה שאנחנו אומרים זה שלכתחילה, אין צורך בזה. כך נאמר. אבל קרה משהו וכנראה שיש צורך בזה, כי אנחנו מצווים על דברי עולם הזה. אבל כאן ירמיהו, הרבה הרבה שנים אחרי חטא העגל, חוזר למצב ואומר, בעצם זה מיותר. כי אם את הדבר הזה ציוויתי אותם לאמור, שמעו בקולי והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. והלכתם בכל הדרך אשר אצווה אתכם, למען ייטב לכם. למען ייטב לכם,
לי. כלומר, כל הדברים שאנחנו מצווים לעשות, כולל העולות כנראה, זה הכל בשבילכם, זה לא בשבילי. ויש בעיה בתפיסה. זאת אומרת, גם אם יש עולות, כי אכן אחר כך הם כן צובו על דברי עולם הזבח, זה לא בשבילי. כל התפיסה שזה בשבילי היא לא נכונה, אלא בשבילכם, למען ייטב לכם. ולא שמעו ולא יטו את אוזנן, והלכו במועצות בשרירות ליבם הרע, והיו לאחור ולא לפנים, למן היום אשר יצאו אבותיכם מארץ מצרים עד היום הזה. וישלח אליכם את כל עבדי הנביאים, יום השכם ושלוח. ולא שמעו אליי ולא יטו אוזנן, ויקשו את אורכם, הרעו מאבותם. ודיברת עליהם את כל הדברים האלה, אתה ירמיהו, ולא ישמעו אליך. וקראת עליהם ולא יתראה. אז יש לנו כאן טענה של הנביא, שבני אדם, במקרה הזה בני ישראל, שהוא מדבר אליהם, הם יש בעיה בהבנה שלהם את מה שהם עושים. הם לא מבינים מה צריך ומה הם עושים, ומה ההבדל בין שני הדברים. וההבדל הזה הוא כנראה הבדל מאוד מאוד חשוב, כי מה שהם עושים נקרא שהם הולכים בשרירות ליבם הרע. זאת אומרת, אפשר להקריב קורבן ושזה יהיה שרירות ליבם הרע. אז זה מה שאומר ירמיה. עכשיו, יש לנו מקור נוסף, פה בדף התלמודי, במקור האחרון בדף, במיכה, שאומר דברים דומים, אבל הוא מפרט קצת יותר. בואו נראה. שימרו נא את השם אומר, את אשר השם אומר, קום ריב את ההרים, ותשמענה הגבעות קולך. שימרו הרים את ריב השם, והאיתנים מוסדי ארץ, כי ריב להשם עם עמו ועם ישראל יתווכח. עמי, מה עשיתי לך? ומה הלאתיך? הנבי, כי הלאתיך מארץ מצרים ומבית עבדים פליטיך. וישלח לפניך את משה ואהרון ומרים. עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ונענה אותו בלעם בן באור, מן השיטים ועד לגלגל, למעדה צדקות השם. שימו לב, יש פה התייחסות לסיפור שאנחנו כולנו מכירים, מפרשת בלק, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק על מה הוא מדבר, כן? מה יעץ בלק מלך? מואב, תכף נחזור לזה, אבל מהו הדבר שעליו יש ריב? בסופה, במה אקדם השם? שואל הבן אדם. איכף לאלוהי מרום, האקדמן בעולות, בעגלים בני שנה, הירצה השם באלפי אלים, ברבבות נחלי שמן, האתן בחורי פשעי, פרי ובני חטאת נפשי. עכשיו שימו לב למה שנאמר כאן, השאלה היא שאלה פורה. בן אדם רוצה להתקרב לאל, רוצה להיות איתו בקשר, רוצה, שימו לב, לקדם, אקדם השם, לקבל את פניו אולי, ועיקף. מה זה עיקף? עכשיו, עיקף זו מילה מיוחדת בצורה שלה בעברית. פה היא מילה יחידאית בצורה הזאת. השורש שלה זה כף פי פי, כפף. שזה להתכופף, זאת אומרת לכרוע, כאילו לקבל את עול מלכות שמיים ועל ידי קריאה, וזה כמובן דימוי. אלא שהצורה
שנקרח, לא הצורה שבאמת הייתה צריכה להיות, היה צריך להיות החוף. החוף זה התכופף, הכרע, כן? והצורה פה של עיקף היא צורה שונה ושלא משתמשים בה בדרך כלל, והיא מאפשרת לשייך את זה גם לאפשרות נוספת. נוספת אלוהים. נכון. משום שיש שורש נוסף, וזה השורש של לחוף, כף וו, פי, שזה כפייה. זאת אומרת, עיקף יכול להיות אני אתכופף, אבל יכול להיות גם אני אכופף את אלוהים, כביכול, ואכפה את רצוני עליו. וזה נורא מעניין, כאילו, הצורה הדקדוקית הזאת יוצרת אפשרות פרשנית של שני הכיוונים. אבל עוד דבר אני רוצה להצביע עליו, תראו את המדרון החלקלק שיש לנו כאן. כי כאשר מישהו מנסה לעשות משהו כדי להרגיש שהוא באמת נותן משהו לאלוהים, אז הוא מתחיל עם עולות, שזה הדבר שלכם כתוב בתורה, עולות, ואז הוא מתחיל לחשוב איך הוא יעשה את זה יותר טוב, כן? הידור המצווה, או איך הוא יעשה את זה יותר אפקטיבי. אז הוא מציע עגלים לשנה. ‫הגלים בני שנה הם מאוד מאוד ‫נחשבים משובחים, ‫והרבה מן הקורבנות הם באמת ‫סבל שנתו לעולה וכו' וכו'. ‫אז עברנו מעולות סתם ‫לעגלים בני שנה, ‫ואז אנחנו פתאום מגדילים את הכמות. ‫הירצה השם באלפי אלים, ‫ברבבות נחלי שמן המספרים עולים, ‫ואז כשמתחילים לחשוב בכיוון הזה, ‫מה בסופו של דבר מגיעים? ‫קורבן אדם. ‫מי יאמין קורבן אדם? ‫כאילו, איך זה קשור בכלל? ‫מי יחשוב על קורבן אדם? ‫אבל אנחנו יודעים שהניסוי של אברהם ‫היה בדיוק בשאלה הזאת, ‫האם להקריא קורבן אדם זה בסדר? ‫המולך. ‫נכון. ‫-אולי זה קיים לדעים? אוקיי, אז בואו ניקח ראשון לפי הכרונולוגיה הזאת, זה קין והבל. בואו נראה מה קורה אצל קין והבל, אנחנו נמצאים בפרק. פרק ד' פסוק ג' אוקיי? ויבא קין, אולי נתחיל מפסוק ב' בתוסף לבית קין והבל נולדו, ואז ויהי הבל רועה צאן וקין היה עובד אדמה, ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה מנחה להשם, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחל בהם, ואיש השם אל הבל ואל קין ואל מנחתו לא שעה, ואיחר לקין מאוד ואיבדו פניו. אוקיי, אז קודם כל, אז מה קורה כאן מבחינת קורבנות? אני רואה שהקורבנות מוצאים יותר חן מהפרי האדמה. אוקיי, אם נשים לב, וזה מחוכמתו של צבי, שעל שני הדברים האלה לא כתוב קורבן בשום מקום. מה כתוב? מנחה. מה זה מנחה? מנחה מתנה. מתנה. לא ברור שיש פה קורבן. זאת אומרת, לא ברור שמשהו מת כאן. או נשרח. החלב של הבכור. זאת אומרת, צריך להרוג את הבהמה כדי להביא את החלב. כן, אבל קודם כל יש אפשרות להביא בחורות צונו וחלביהן, חלביהן כלומר השמנות, הבחורות והשמנות, הכי טובות. זאת אומרת, השומן לא צריך להוציא אותו כדי להביא, וכן אפשר... מה?
אבל מה עשו איתם? לא כתוב, לא כתוב מזבח, לא כתוב קורבן. אני לא יודעת. אפשר להבין שזה קורבן, ואפשר להבין שלא. אני רק מאירה את העניין. אבל יש פה כן הרצון לתת מתנה. זאת אומרת, יש רצון של האדם לתת שורה לאל. עכשיו, האם קורבן תמיד קשור בהריגת הקורבן? קורבן זה להקרוב, להביא קרוב לאל. אבל זה לא אומר שצריך להרוג אותו. מרגע שזה מופיע כקורבן, בכל מקום אנחנו נראה, זה כבר הורגים. אבל זה נכון שהעניין של קרבה, והשאלה שוב זה מה הקרבה, בעצם יש פה גם שאלה, קרבת האדם ואלוהים, זה אמצעי לקרבה הזאת. וכאן זה באמת מופיע ככה, זה מופיע שיש רצון, אבל הרצון הזה כמובן אין ציווי כזה בשום מקום, עד כה לא שמענו שום דבר על ציווי על הדבר הזה, זה איזושהי יוזמה שבאה מבני אדם. זאת אומרת, קין והבל מרגישים צורך לתת מתנה לאלוהים. וכאן מתחילה בדיוק השאלה, זה בדיוק לא מה שמיכה אמר. יש לך הרצון הזה, את הרצון הזה הוא רצון מתחילה שאין לראות בו שום פסול, למה שזה יהיה בעייתי? וזה עצמו כנראה לא בעייתי, אלא הבעיה יכולה להתחיל כאשר זה הופך להיות אמצעי להשגה של דברים. ושוב, אני גם ללמוד את סיפור קין בעצמו, זה שיעור לפני עצמו, אז אני שוב לא אכנס לזה, אבל זו שאלה מעניינת, כי זה באמת מאוד קשה הדיון בין קין לבין הקדוש ברוך הוא בעניין הזה, אבל יש אפשרות גם ללכת בכיוון פרשני כזה, בסיפור הזה, שבעצם הקדוש ברוך הוא, שבמהלך כל הסיפור הזה בעצם הקרבה, חוץ מזה שהבל הביא את הדברים, שאלוהים שעה לקורבן, שאנחנו לא יודעים מה פירוש הדבר, אז בכל הדבר שקורה בעצם קורה בין אלוהים לקין בסיפור הזה. זאת אומרת, אלוהים וקין מאוד קרובים, הם משוחחים, וקין מצליח לשכנע את אלוהים שיגן עליו וכן הלאה. זאת אומרת, הסיפור הוא מאוד מורכב, והשאלה היא מהו הלקח שבעצם אלוהים רצה ללמד את קין. הבל בסיפור הוא בעצם הבל, רק סוג של טריגר. אז, אבל בכל מקרה אנחנו רואים באמת שמבחינה זאת מיכה צודק, שהפעם הראשונה שמופיע הדבר הזה, הוא מופיע כרצון של האדם להתקרב ולהביא איזה, ליצור קשר עם אלוהים על ידי נתינת מתנה. אבל, סליחה? כן. אבל קין לא קיבל בעצם תשובה. ופה יש לנו כנת המקח וממכר הזה. זאת אומרת, הוא לא שאל לפנה, ואיחה. ואז הוא באמת מאוד התרגז. אז יש לנו את הדפוס הזה שדיברת עליו, גם פה בעצם כבר. נכון. ועכשיו, דבר מעניין, נוסף שאני רוצה להעיר לגבי זה, שאנחנו נראה אותו גם בהמשך, שהדבר המעניין הוא שמיד אחרי זה, יש את כל העניין של הרצח, ואחרי הרצח, יש את שאלת הדם, שהאדמה מקבלת את הדם, ויש בעיה גדולה עם הדבר הזה, והדבר הזה, המוטיב הזה, שכאן מופיע מיד בהקשר שהראשון שמופיעים בקורבנות, אם כי היינו אומרים לא, זה רק בגלל שהוא רצח, זה לא בהכרח קשור, אבל מבחינת הסיפור, אנחנו נראה שהחזרה הזאת של עיסוק בקורבן, ועיסוק בשאלת אדם והנפש מופיע לנו בעוד כמה וכמה פעמים בתורה. ושוב, בהקשרים שלאו דווקא מחייבים את הקשר הזה, אבל זה תמיד מופיע ביחד. אז אני רק אומרת ככה במאמר מוסגר. אוקיי, זו הפעם הראשונה שהיא באמת בעייתית, כי לא כתוב קורבן, אבל הפעם הראשונה שבאמת כתוב מזבח וכתוב קורבן, זה נוח.
הרגל, קראנו את זה לא מזמן. אנחנו עוברים בפרק ו'. לא, בעצם אני רוצה להתחיל דווקא עם הקורבן שזה בפרק ח' ופסוק תקווה נתחיל, אוקיי? כן, הארץ יבשה בפסוק הקודם, ואז, וידבר אלוהים אל נוח למות, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך ומשי בניך איתך, כל החיה שריתך מכל הבשר הרוח ובבהמה ובכל הרמס הרומס על הארץ הוצא איתך, ושרצו בארץ ופרו ורבו על הארץ. עכשיו, יש סיפור קודם שלא נכנסנו אליו, שזה השאלה של כמה לקח, ושיש פתאום מופיע שם את כל העניין של בהמות טהורות ולא, וציפורים טהורות ולא, ואם זה שניים שניים או שבעה, וחז"ל מדברים על זה שזה כאילו לקח את זה בשביל הקורבנות, אבל וזה נכון וצריך להיכנס בפנים לכל הסיפור, אבל בכל מקרה, כרגע לא ניכנס לכמה היו שם, אבל בואו נדבר על העניין שכאשר יוצאים, עכשיו הארץ יבשה, אפשר לצאת מהטבעה, כל מי שבטבעה הוא בעצם אב טיפוס בשביל להתחיל את העולם החדש. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? צריך לעשות, להוציא את כולם כדי שהם יפרו וירבו. ואז, ויצא נוח ובנה ואשתו, ושב בנה ואיתו, כל החיה, כל הרמס וכל האופס, כל רומס על הארץ למשפחותיהם יצאו מן התיבה, בדיוק כמו שאמר הקדוש ברוך הוא. ויבן נוח מזבח להשם, ויקח מכל הבהמה הטהורה, מכל העוף הטהור, וירא עולות במזבח. זה הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על קורבן. איש לא ציווה על זה, ודאי שלא הקדוש ברוך הוא ציווה על זה. ונוח ביוזמתו, אחרי שהוא הצטווה לשחרר את כל החיות, הקים מזבח וזובח אז אני אומרת, אז יש כל הסיפור ההוא, אבל האם באמת תכנן את זה קודם או לא, יש אפשרויות לתכנן את הפרק, אז אם הוא תכנן את זה קודם, ודאי וודאי, גם אם הוא לא תכנן את זה קודם. כרגע זאת התגובה שלו, הוא יוצא, הוא הניצול היחידי מבני האדם, והמשפחה, והמשפחה שלו, והוא חש צורך לתת משהו לאלוהים. ‫הוא משתמש בחיות האלה ‫שאמרות להתרבות כדי להקריב אותן ‫ביוזמתו, זה לגמרי צורך נפשי שלו. ‫עכשיו, זה אותו נוח שעליו נאמר ‫ונוח מצחם בעיני השם, ‫אלה תודות נוח, נוח איש צדיק תמים ‫היה בדורותיו, ‫את האלוהים התהלך נוח וכן הלאה. ‫אבל פתאום קורה הדבר הזה ‫בתור משהו לגמרי ספונטני של רצון להתקרב לאל, אבל זה בניגוד למה שבדיוק נאמר לו. עכשיו בואו נראה את התגובה של השם. וירח השם את ריח הניחוח. ויאמר השם אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם. עד כאן נשמע שהוא מאוד מרוצה מה שקורה. גם אומר שגם יש ריח ניחוח, שזה מילה שאומרת, מילה חיובית, וגם לא הוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם. הנה, הגענו למצב שהאדם עושה מה שצריך, ולכן זה בסדר, לא צריכים לקלל את האדמה. אגב, איפה הוא קילל את האדמה בעבור האדם? כשבורשו מגנדת. אז זאת אומרת שיש פה איזה תיקון של מה שקרה בסיפור גן עדן. אוקיי, אבל למה? למה? למה הוא לא... מייצר הלב האדם. זה לא מפתיע? אני צריכה
להגיד, כי הבן אדם, הנה, הוא טוב, הוא עושה מה שצריך, ועכשיו תיקנו את הכל. אז זה נימוק הפוך. מה פירוש כי יצר לבד אדם לא אוהב? את אומרת, זה לא על דור המבור שהוא אומר כי יצר לוועדה, אלא על דור כי הוא רצה להגיד עולות. אז אני, הפירוש שאני מציעה הוא, מה פירוש ההסבר של אני לא עושה את זה? אני לא אקלל את האדמה בעבור האדם, כי אני רואה שאפילו שבחרתי את האדם הכי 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 טוב שהיה, יש בו משהו, אנחנו לא יודעים מה זה היצרה הזה, ואיך זה מתקשר לעניין של הקולות, אבל יש בו משהו שהוא לא ניתן לתיקון. ולכן, אם אני אמשיך לקלל את האדמה בעבור האדם, להקשור בין ההתנהגות של האדם לזה שאני משמיד את כל החיים, אז הכל ייערס. לכן אני צריך להפריד. מה אני עושה עם הבן אדם זה דבר אחד, ומה אני עושה עם כל שאר הבריאה זה דבר אחר. והוא בדיוק אומר את זה, ולא אוסיף עוד להקות את כל חי כאשר עשיתי. אני לא אשמיד את כל הבריאה בגלל מעשי האדם, שזה מה שהוא עושה עכשיו במהות. אלא עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבותו. זאת אומרת, הטבע ימשיך לפעול כפי שהוא, ואני לא אשמיד את כל הטבע, את כל הבריאה, רק בגלל שמה שעשיתי ביום שישי לא בסדר. אז הבריאה תישאר, והטבע מקבל פה חוקיות משלו, ואנחנו כולנו יודעים, לטבע יש חוקיות משלו. עכשיו הבעיה היא האדם, כי האדם הורס את החוקים. במקום שהם יתרבו, הוא מקריב אותם. הוא משתמש בדברים האלה ועושה בהם את הדברים הלא נכונים. יש מספיק, הוא לקח שבע, הוא עשה את העולות על השבע, לא רק שניים. זה לא חשוב. זה לא מה שנאמר לו. מה זה מספיק? אמרו שכל מי שהיה שם שיפרה וירבה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. ‫והאדם לוקח מהטבע ומשתמש לצרכיו. ‫עכשיו, אם נזכור באמת, ‫אם אנחנו חוזרים לאדם הראשון, ‫הלא בתחילתו של הסיפור, ‫בעצם בבריאה מופיע ‫שמה הם מקבלים לאכול. ‫ירק עשב נתתי לכם לאוכלה. ‫וכאן קורה למה קורה ההיפוך? כי הקדוש ברוך הוא מבין מה זה ריח הניחוח. זה ריח ניחוח לבני אדם. ואנחנו שתחוש הריח יש לנו. הריח הזה שכל כך נחשב אצל בני אדם, עד שזה המתנה שהם נותנים לאל, כי הם שורפים את העולות לגמרי, והריח הזה שעולה לשמיים, זה שנותנים מתנה. זה ביניהם דבר נהדר. ובדיוק במקום הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו ניתן לכם לאכול בשר. ואתם יכולים לראות את זה בפרק ט', כן, בהמשך, ויברך אל זה מנוח ואת בניו, ויאמר להם, בואו מילאו את הארץ, ומובאכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ, שזה אגב בדיוק אותו דבר כמו שהוא אמר לאדם הראשון, רק שבמקום להגיד, שאני נתתי לכם כל ירק עשב לאוכלה, כל רמס אשר הוא חי, לא, הנה, בחיתכם יהיה על כל... סליחה, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כירק עשב נתתי לכם את כל. קודם נתתי לכם ירק עשב, עכשיו אני משחרר גם את זה. אך, בשר בנפשו דמו לא תאכלו. זה מה שאמרתי, כמו שהיה אצל קין, גם פה. ולמה? בואו נראה. ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, מיד כל חיה אדרשנו, מיד האדם, מיד איש אחיו אדרוש את נפש האדם. שופך דם האדם,
באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. ותק הוא שרצו בארץ. אז כאן נעשה ההפרדה בנפש שאדם מסמל אותה, זאת אומרת, החיים. אדם זה נוזל החיים, והוא מסמל את החלק האלוהי, כן, הצלם. אבל הוא גם אצל חיות מסמל את החלק הזה. החיים עצמה, החיים, זה הדבר שאלוהים מעניק לארץ. זה המתנה הגדולה, ואת החיים אסור לנו לאכול. ולכן נוצר פה איזה מין הפרדה. אתם מקבלים את הבשר, מפני שגם אתם בשר. ואגב, אנחנו יכולים לראות את הטענה הזאת בפרק ו', כן, שיש הטענה, לא יזון רוחי באדם לעולם, בשגר הוא בשר. כלומר, היות שהאדם בעצם הוא גם צלם אלוהים, אבל גם בשר, אז בהיותו בשר הוא חיה טורפת, ובהיותו יש לו צלם אלוהים, אז הוא מסוגל לדברים אחרים. וכאן מתחילה הבעיה, מתחילה המלחמה. ויש לנו כאן בדיוק שוב את הקשר הזה, שאם אנחנו מדברים על אפשרות של אכילת בשר, או אפשרות של הקרבת קורבנות, צריך לפחות להשאיר איזה סמל לכך שהנפש אנחנו לא נוגעים בה. כדי שאולי, אולי, מישהו יבין שבעצם הדבר הזה שהוא באמת צורך מאוד חזק שבני אדם מתקרב לאל, והם מרגישים שיש משהו בקורבן שעושה את זה, אבל ההבנה שבעצם החיים זה דבר שהם לא יכולים לגעת בו, ושבעצם אולי גם הם יבינו לחזור חזרה מזה. זה כאילו משאיר איזה מין מקדש מעט של משהו שלא נוגעים בו, כדי להבין את הבעייתיות של הדברים שאנחנו נוגעים בהם. לכן, אני רוצה לומר שגם מיכל וגם יוניאר בעצם יש להם על מה לבסס את הגישה הזאת לקורבנות כבר בספר בראשית. אז אם כך, מה כן? מה כן? יש שאלה. את ציטטת את העשר כשמתארת. פרק א', מה את עושה לפסוק הזה? גור גור לאות הארץ, שהורדו בדיקת הים ובשמיים וכל חיה הרומס עליו. כן, אבל הרדו, שוב, רק בסוגריים, אפשר אחר כך לדבר על זה יותר באריכות. הרדו, איך שאני מבינה אותו שם, ויש לזה סימוכים, אבל פשוט אחר כך. הרדו שם זה בעצם שהקדוש ברוך הוא מעביר לבני אדם למה הוא רוצה לעשות בני אדם בצלמו כדמותו? כי יוצא שבסוף הבריאה הוא בעצם בורא את מי שימשיך במקומו. הוא מנסה לברוא שותף, או מישהו שיעביר אליו את השלטון ואת הדאגה לעובדה ולשומרה. וזה האדם, זה הניסיון שלו, שמישהו מתוך הבריאה יוכל לפקח ולרדות ולמשול במה שקורה ולסדר את העניינים כמו שצריך. ובמהלך ספר בראשית, הקדוש ברוך הוא נוכח שהיצור הזה שהוא מורכב מהצלם ומהבשר, יש לו יכולות האלה. אבל לא תמיד הוא עושה איתם את מה שראוי. והבעיה שהוא עושה איתם את הדברים הלא ראויים, ואנחנו יכולים לראות את זה במהלך ספר בראשית כל הזמן, את הכישלונות. ואחרי כל כישלון יש ניסיון מסוג אחר, לראות אולי כן אפשר לחזור לזה שאדם יהיה
שותף בפיקוח על הבריאה, אבל כולה בשביל ה-well-being שלה, כן, של ה- שתשתפר ותשתבח ותהיה טובה יותר ולא יותר. אוקיי, אז אם כך מה כן? ודיברנו על מיכה שהציע צדקה צדק ולכת עם הילדים, צנע לכת עם הילדים, ואכן מישהי הזכירה כאן, פנינה הזכירה כאן שיש ביטוי להתהלך עם את לפני האלוהים. בואו נעקוב רגע במהירות על התופעות של הביטוי הזה בהתחלה, הוא מופיע בספר בראשית 4 פעמים. רציתי עוד לשאול קודם כל, הפירוש המהפכני שלך שביחס את ריח הניחוח לאדם וכנראה השם נמאס מהריח הזה, אבל בכל ובויקרא כתוב כמה פעמים ריח ניחוח לשם, איך את מפרש את זה? הוא לא נמאס, זה לא שנמאס, אבל זה שני חלקים למשפט. לא, ריח הניחוח הוא לא הבעיה. ריח הניחוח זה ריח ניחוח לאדם, לאדם יש חושי ריח והוא מריח. כן. אז כשיש ריח ניחוח, לא זאת הבעיה. הבעיה שהריח ניחוח הזה עדיין בחיים של בעלי חיים שהיו אמורים להתרבות. אבל בויקרא כתוב כמה פעמים ריח ניחוח לשם ולא לאדם. כי בויקרא אנחנו מדברים, וזה אנחנו, כשנחזור, עוד מעט נחזור לדיון בעניין של הקורבנות. הקורבנות הם, שכאשר הם מיוסדים, הם מיוסדים כי בני, זה שפה של בני אדם. הדרך של בני אדם להתקרב לאלוהים, לפחות בעולם העתיק, זאת הייתה הדרך. אז אם יש לך שפה וזאת השפה שבאת לידי את הבן, ואנחנו רואים, זה לא שקין והבל עשו משהו, אם תהיה להם כוונה טובה, זה לא שהנוח עשה משהו, מבחינת הכוונה הייתה לו כוונה טובה, אלא שבני אדם לא מבינים, יש פה ביקורת על המעשה, על זה שהם חושבים שהכוונה הטובה הזאת להתקרב לאלוהים דורשת נטילת חיים. מבין, אבל למה בויקרא התחילו שוב? שהייתה בעיה, הייתה בעיה, זאת אומרת, כאשר זאת השפה שאתה מכיר, מה אתה עושה אם אין לך? הלו, איך קרה כל סיפור העגל? שכל הזמן משה רבנו מתווך, הוא המתווך בין האלוהים לבין האדם. וזה מאוד בולט למעמד הר סיני, שהם אומרים, תלך אתה, אנחנו לא רוצים, זה נורא מדי בשבילנו, הקרבה הזאת. אבל, אז הוא עושה את זה, והם בעצם במצב שהם לא עושים כלום. הם לא עושים כלום, הם רק שומעים, מקשיבים, הוא אומר להם, זה טיב היחסים. עכשיו, כאשר יצאו ממצרים, מה הם אמרו לפרעה? אנחנו הולכים למדבר לעבוד את השם, ואנחנו צריכים את הצוננו בקרנו, כי אנחנו הולכים לסבוח, ויהיה כאילו חג, חג להשם. עכשיו, מה קורה? הם שם, ולא קורה כלום. ואז מה קורה? משה נעלם. הוא עולה למעלה והוא נעלם. עכשיו, כאשר משה נעלם, אין להם שום דרך להתקשר אלוהים. אז איך הם יכולים בכלל? וכל הסיפור עם עגל הזהב, אני חושבת, הלא עגל הזהב זה לא ניסיון לעבוד עבודה זרה. הם אומרים, אלה אלוהיך ישראל, זה לא אלה אלוהיך ישראל. קודם זה היה זה, עכשיו זה מישהו אחר. לא. העגל הזה, הוא עכשיו ייצג לנו את אלוהים. זה מה שאנחנו מכירים ממצרים, שיש ייצוג, ואנחנו יודעים, ראינו, נדלנו על זה, איך אנשים עובדים את העגל. אז אנחנו מכירים לו קורבנות, ואנחנו נרקוד, ואנחנו נעשה שמחה גדולה, וכך הם, זה מנזך את העגל. ‫למחית למשה בעצם. ‫-כן. ‫כי הרי משה לא ידענו. ‫נכון, אנחנו לא יודעים. ‫אז בואו נחזור, אם משה נמצא, ‫אז הוא מתווך לנו בצורה חדשה. ‫אבל אנחנו לא יודעים לבד. ‫אז אנחנו עושים את מה שאנחנו מכירים.
מתוך רצון להתקרב לאל, ולכן, לכן אחרי זה נבנה המשכן, וזה דבר נורא מעניין, שבמשכן, בעגל הלא כתוב, כשהאהרון מבקש מהם להביא, אז הם כולם התפרקו עם הזהב וזה, ואנחנו רואים כמה הם שמחים לעבוד על הדבר. אותו דבר בדיוק מתואר במשכן, ברגע שנתנו להם אפיק, לעבוד את השם, אמרו להם, למשכן הם נתנו הכל, זה הם רצו להשתתף. אבל יש שיש מחלוקת, האם כי במחפשת תרומה זה להגנית את העניין. יש כאלה שאומרים שהיית המשכן אפילו לפני חד העניין. אוקיי. וזה לא היה לתעברה, אבל... יכול להיות, כן, לא, זאת אומרת, מבחינת פרשנות זה ברור שאני מציעה כאן עכשיו פרשנות מסוימת. ואנחנו יכולים להעריך הרבה בדברים על זה, אבל בואו נסיים את המסע שלנו ואז אפשר יהיה גם לדון על הדברים האלה. אז אני מציעה את הפרשנות הזאת, ולפי הדבר הזה יוצא שהצורך של הדבר הזה, וזה גם מה שאומר ירמיהו וגם איתך, הדברים האלה זה לא שהם כשלעצמם אנחנו פוסלים אותם. הקדוש ברוך הוא אצל נוח מבין, ככה בני אדם מדברים איתו. אז תמונה ביקורת על הדבר הזה בתורה. ובזמן הנביאים הביקורת הזאת מתגברת. אבל מעבר לשאלת הקורבן עצמו, ישנה השאלה, מה אתה חושב שאתה עושה בזמן שאתה קורבן? וזה העניין שאנחנו מדברים עליו פה. זאת אומרת, קורבנות, פחות או יותר, עם הקמת המשכן, ישלים עם קורבנות. אז עדיין, השאלה, כשאתה מביא קורבן, מה אתה עושה? למה זה? לאיזה מטרה? איך אתה רואה את זה? איך אתה מבין את מערכת היחסים עם הקדוש ברוך הוא? דרך הקורבנות, שזה שאלה עדיין פתוחה. אוקיי, אז עכשיו אנשים שהולכים עם אלוהים. באופן מפתיע, כאילו האדם הראשון שכתוב עליו שהתהלך את האלוהים זה חנוך. אבל אני טוענת שזה לא האדם הראשון שזה כתוב עליו, אלא על אדם הראשון זה כתוב. אלא שזה כתוב בלשון שלילה. אם תסתכלו רגע לפני שאנחנו מסתכלים על חנוך, נסתכל בראשית ג' כאשר הם אוכלים את הדעת. מה קורה? וישמעו את כל השם אלוהים מתהלך בגן לרוח היום. והתחבר האדם מאשתו מפני השם אלוהים בתוך עץ הדעת. עכשיו, מה זה מתהלך בגן באמצע היום? זאת אומרת, גם אם זה מטאפורה, אבל מטאפורה למה? איזה פסוק? פסוק חטא, כן. זאת אומרת, היה בעצם איזה סוג של, יש לשאר, רוטינה כזאת, כן? שיש זמן שבו מגיע לטייל בגן. זה הגן שהאדם אמור לעובדו ולשובו, כן? והוא מתהלך בגן לרוח היום. תחשבו על הדימוי הזה, כן? כמו שאנחנו הולכים, כן? גמרנו את העבודה ואנחנו הולכים בשעת ערבית נעימה עם רוח, כן? עכשיו, אדם ואשתו ידעו את זה. איך הם ידעו את זה? איך הם התחבאו? לא, אבל איך הם ידעו את זה? איך הם ידעו שזה ככה? זה כל יום ככה. כל יום ככה. ומה בעצם מצופה מהאדם לעשות? להצטרף. לא, הוא גמר לעבוד, עכשיו הוא מלך, יש שיחת חברים. ולכן האדם ואשתו מתחבאים, כי הם יודעים שעכשיו לא תהיה שיחה, יהיה ריב. כי הם עשו משהו שהם לא אמורים לעשות. עכשיו, זה לא יהיה טוב, אבל בכל הימים לפני כן.
זאת אומרת, וזה הביטוי הראשון, זה המקום הראשון שמופיע המילה להתהלך, והיא מופיעה 4 פעמים בספר בראשית. זה המקום הראשון, ולכן אני מפרשת את זה כך. ולכן גם אלוהים אומר, המילה הראשונה שאומר, אייק, איפה אתה? הלו, יש לנו פגישה. למה אתה לא נמצא? אוקיי. אז אדם הראשון הוא הראשון שמתהלך את האלוהים. זאת אומרת, זה דימוי כזה של אלוהים ואדם הולכים ביחד. צורך להיות ביחד. אוקיי. אחר כך חנוך, כמו שאמרתם, אנחנו בראשית פסוק עשרה אלף. פרק פסוק כ"א, 21. ויחי חנוך 50 שנה. ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך אב האלוהים אחרי מולידו את מתושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. עכשיו, הנוסח, חוץ מלהתהלך את האלוהים, הוא אותו דבר כמו כל האחרים, כן? הם חיים, הם מולידים את הבכור, ואז הם חיים, ואז הם מולידים בנים ובנות, ואז הם מתים, וכן הלאה. אז רגע, אז קודם כל, יש פה נוסף משהו שאין על אף אחד חוץ ממנו, ויתהלך חנוך את במשך 300 שנה. כן, כן, פעמיים. זה מאוד מאוד חשוב, אבל תכף נראה למה. והוא 300 שנה. זאת אומרת, תכף נראה שזה כל חייו, הוא מתהלך את האלוהים. מה זה? מה קורה? אנחנו לא יודעים. אבל בסופו של דבר, אחרי 300 שנה האלה, והתהלך חנוך את האלוהים בעינינו, כי לקח אותו אלוהים, וכאן בכל הפסוקים אחרים כתוב וימות. ואז זה מופיע שיש פה משהו מאוד מאוד מיוחד, שגם אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה, אבל ברור שהמקבילה של וימות הוא נעלם, אבל הוא נעלם, הוא כאילו הולך עם האלוהים. זה השני, ואני חושבת שברור מכאן, מהקבלה של זה לוימות, במיוחד שהפרק הזה עוסק בזה שהאדם מוגבל, הקדוש ברוך הוא מחליט להגביל אותו בימיו, אז כאן זה ברור שזה הערה חיובית. אפילו שאנחנו לא באמת יודעים למה הכוונה, אבל זו הערה חיובית. הבא בתור נוח, בפרק ו', כן? נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים, ואנחנו רואים שבנוח מצא חן בעיני השם, אז כאן יש לנו אישור מפורש למה שאמרתי קודם, שזה נשמע שזה דבר טוב. ומי אחרון? אברהם. בפרשת לך לך, פרק י"ז. יש פה ציווי של האל שאומר לו, אני אל שדי, התהלך לפניי והיה תמים. שוב, תמים נכנס פה שזה כמו נוח, התהלך לפניי והיה תמים. אוקיי, ואנחנו יודעים שאברהם הוא אשר, עוד מעט נדבר על זה, נבחר להיות החביב השם. אוקיי, 4 אנשים. אז אנחנו רואים שבדיוק לכל הפעמים שכתוב, ולא נעבור על כולם, אבל אתם יכולים לבדוק, כל הפעמים שכתוב שהאדם, כן, רע מנעוריו, ותמלא הארץ חמס, כל המקומות האלה בבראשית שאלוהים מתייאש מהרע, תמיד כנגדם מופיע מישהו שמתהלך עם האלוהים. והנה אנחנו רואים שגם מיכה אומר, זה מה שצריך. ראינו
אצל נוח גם כן, תמים, אצל אברהם היינו תמים, ואנחנו נראה תכף עושה צדקה ומשפט, ואצל מיכה. זאת אומרת, שבסופו של דבר, אנחנו מקבלים תמונה שהיא שונה מה... אנחנו נניח בראש השנה, כן, מדברים על אם כבנים וכעבדים, שני דפוסים של איך אנחנו בקשר עם הקדוש ברוך הוא. וכאן פתאום יש ציור אחר. הציור הזה חוזר לבריאה שלנו. לסיפור בספר, בפרק א' בבראשית, למה נבראנו? אנחנו צריכים להיות ידידים, שותפים, מתהלכים ביחד, בעלי אינטרס משותף לשמור ולעבוד כדי שהעולם הזה יהיה מה שהוא צריך להיות. מה הוא צריך להיות? הוא צריך להיות מאוד פרק א', טוב מאוד, טוב וטוב מאוד. הבעיה שלנו שאנחנו לא רק טובים מאוד, אלא יש לנו גם יצר רע, והוא היצר לקחת את הדברים שאנחנו עושים ולהפוך אותם למסחר שבו אנחנו יש אינטרסים. והדברים שאנחנו עושים הם דברים שנעשה את זה לתחותנו, נעשה כדי שזה יהיה למעננו, ואנחנו מרכז הבריאה, ואנחנו יכולים לנצל את הכל, ואנחנו פוגעים בזה גם בכל הבריאה וגם באנשים. אנחנו גם פוגעים אחד בשני. זה כמו שהבאתים עלי ארץ חמאס, כי כשאנחנו שחשובים, אז אנחנו גם לפעמים, לא אנחנו הבני אדם, אלא אנחנו האני. הדבר הזה מחליט הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר שהוא רוצה להקים לפחות, אם הוא לא הצליח עם בני אדם, לפחות קבוצת קורבן שאולי היא תצליח כן להחזיק בדבר הזה, של להיות שותפים לקדוש ברוך הוא בשמירה על העולם. ואכן, אברהם אבינו, שהיא אומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר, התהלך לפניי ויהיה תמיד. בואו נראה מה הוא אומר עליו בפרשה שלנו, של שבת הזו. אני מסתכלת בפרק דבר ופסוק, סליחה, פרק י"ח. כן, פרק י"ח ופסוק י"ז. והשם אמר, המחסה אני עם אברהם, כן, אשר אני עושה, מדובר על סדום, כן, קודם המלאכים הגיעו, ועכשיו הוא אומר כך, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גויי הארץ, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת בטוח רב, ושמעו דרך השם לעשות צדקה, ומשפט, צדקה ומשפט שמענו כבר הערב ממישהו, למען אביא השם על אברהם את אשר דיבר עליו. עכשיו, הקטע הזה הוא מאוד חמום, איך, כי באברהם יהיה לגוד גדול, זה הסיבה להמחסה אני מאברהם את אשר אני עושה. הקטע הזה בעצם הוא מאוד לא ברור, והוא יקרה הרבה יותר בבירור אם נקרא אותו הפוך. הולך חורנית, כלומר, המחסה אני מאברהם את אשר אני עושה, אני הולך להשמיד את סדום כמאים החטאים, ואני הולך לדבר עם האדם שאני חושב שמבין שהוא ידיד השם, שהוא שותף לי במטרות, ושהוא חשוב לו,
צדקה ומשפט, והוא ינחיל את זה לילדים שלו, ולכן, בוא נקרא את זה רגע למען הביא השם על אברהם את אשר דיבר עליו, לכן הוא לא יחסה ממנו את זה. מה הוא דיבר עליו? מה לפני כן? אתם זוכרים בפרשה של השם, הוא אמר ש... לא כאן. בפרשה של שבוע שעבר, הוא נלך לך. הלוא הוא אומר לו שהוא יהיה לגוי גדול, ושהקדוש ברוך הוא ישמור את בריתו עם אברהם, עם הילדים שלו, וכל הדורות שיבואו אחר כך. אז לכן הוא לא יחסה מאברהם את מה שהוא הולך לעשות, הוא ייכנס איתו לדיון המוסרי של השמדת, והמטרות של השמדת אנשי סדום. למה? למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו, כלומר, לאפשר לו להיות, להנחיל לבניו את הדבר, את הצדקה והמשפט שהוא יעשה, ונקרא החומני, ושמרו את דרך השם לעשות צדקה ומשפט, שזה הדבר אשר הוא דיבר עליו, ולכן הוא יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ולכן הוא יהיה לגוי גדול, כי אני מעוניין שתהיה פה קבוצה. לא מספיק לבנת אחד. לעשות טוב ומשפט, פירושו של דבר, לנהל את היחסים בין בני האדם, ולנהל את היחסים של האדם עם הסביבה. אבל בעיקר, לנהל את היחסים בין בני האדם חייב להיות קבוצה. זה לא דבר פרטי. זה לא יחסים של האדם הפרטי, כי היחסים של האדם הפרטי זה להתהלך את השם, כמו שאנחנו רואים, וזה שלב ראשון. אבל באמת הרעיון הוא שתהיה קבוצה שיכולה לייסד או להיות הדגמה של איך ניתן שבני אדם לא יהרסו את עצמם ואת העולם. עוד לא מובן גם מה היה צריך לדעת שהוא יום אחד לפני המאורע, אם היה... מובן הקשר בין המחסה אני את אברהם, האמת אני שאני עושה עם כל מה ש... כי מתי, מה היה לנו בפעם הקודמת? שהקדוש ברוך הוא לא יערוס את העולם בשביל חטאי האדם. אז אחר כך היה לנו את מגדל בבל, והיה לנו את... וזה הבא אחריו. וזה הבא אחריו. וזאת אומרת שיש פה בדיוק שוב דיון בשאלות המוסר של הצדקה והמשפט והמשפט, שבמקרה הזה הם לא קוראים, ולכן הקדוש ברוך הוא צריך להפוך את סדום. אבל הוא דן בזה עם אברהם, שהוא גם שותפו לעניין הזה של טיפול בטוב וברע, כי אני ידעתי שהוא יצווה את בניו להיות כאלה. אז הוא ידידיה, הוא החבר שלי, הוא שותף לרעיונות שלי, ולכן אני אדבר איתו על זה. זאת אומרת, הדיון, ועל זה באמת מדברים, זאת אומרת, הוא בדיוק מה הגבולות, כמה אפשר לסלוח לאנשים, בגלל שחברה יש בה אנשים טובים, כמה אפשר לסלוח לכל החברה הרעה בשביל האנשים הטובים. זה הדיון הראשוני המוסרי שמתנהל בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. והסיבה שהוא אומר את זה, שהוא יקים מזרעו של אברהם והוא ייתן לו את בריתו, כי זאת תהיה הקבוצה שהיא תהיה אחראית להראות שהדבר הזה הוא אפשר. בואו נחזור אל ירמיהו ונסיים כאן. הנה, ירמיהו בספר ז', בקטע השני, שזה בעצם התחלת הפרק, רק לא הבאתי את זה קודם, אכן אומר בדיוק את הדברים האלה. הדבר אשר היה ירמיהו מאת השם לאמור, עמוד בשער בית השם, וקראת שם את הדבר הזה. ואמרת שמעו דבר השם כל יהודה הבאים
השם צבאות אלוהי ישראל, היטיבו דרככם ומעלתכם, והשכנה אתכם במקום הזה. אל תפתחו לכם דברי השקר לאמור, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. אם היטיב תטיבו את דרככם ואת מעלליכם, אם עשו תעשו משפט בין איש לרעהו. גר, יתום ואלמנה לא תעשוקו. דם נקי, אל תשפחו במקום הזה. באיזה מקום? במקדש. ואחרי אלוהים אחרים לא תלכו לרע לכם. עוד פעם, זה מה שאמרתי כשדיברנו על האלוהים אחרים, זה לא הבעיה של מאבק מי יהיה האלוהים של עם ישראל, אלא אלוהים אחרים זו תפיסה שהיא רעה לכם, לא תביא אתכם למקום הטוב. ושיכנתי אתכם במקום הזה, בארץ אשר נתתי לאבותיכם למין עולם ועד עולם. הוא ממשיך, כן, הנה אתם הולכים לכם על השקר, אבל אנחנו רואים מה הדבר הטוב. עשיית המשפט והצדקה. עשיית המשפט והצדקה. אם אנחנו נסתכל בעצם אם כך מה היה לנו, אני חושבת שהדבר שנסגור את כל העסק הזה להסביר את הדברה נכנת, זה מה שאנחנו קוראים אצל ישעיהו בהפטרה של יום כיפור. ולא בכדי, זה שם בדיוק בהפטרה של יום כיפור. ושם זה לא מדבר על קורבנות, זה מדבר על צום. ומה זה אומר על צום? לכאורה אותו דבר, כן? קרא בגרון אל תחסוך, זה בצד השני של הדף, כשופר הרב קולך והנב ימי פשעם לבית יעקב חטאותם, ואותי יום יום ידרושו, ודעת דרכי יחפצון, כגוי אשר צדקה עשה ומשפט אלוהיו לא עזב, ישאלוני משפטי צדק, קרבת אלוהים יחפצון. שימו לב, יש פה, זה כבר לא עבודה זרה, זה כבר אנשים שבאמת, אם הם מקריבים קורבנות והם כאילו מאוד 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 קרובים להשם וחשוב להם שהכל יהיה בסדר, ואומרים, למה צמנו ולא ראית? אנחנו עושים מה שציבית אותנו. אימינו נפשנו ולא תדע. הם ביום צומכם תמצאו חפץ וכל עשי הצפריכם תנגוסו, הן לריב ומצאת עצום, ולהקות באגרוף רשע, לא תצומו כיום להשמיע במקום כולכם. גם הצום, כמו הקורבן, תלוי באופן שבו אנחנו מבינים מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים את זה. אם אתם את הצום מציעים כדבר שהנה אני עשיתי, אז למה אתה לא עונה לי? אני עשיתי את מה שצריך, אז איפה אתה נותן לי את מה שמגיע לי? כי הצום גם הוא, וכמובן, כן, צום זה בקרת, אין דבר כזה שצום. זה לא אומר לא לצום, מה שזה אומר, תבינו שצום זה רק אמצעי, זה רק משהו שהכוונה צריכה להיות נכונה, הכוונה הנכונה, וההבנה של מה שקורה פה צריכה להיות אחרת. והצום שאתם צמים, אתם חושבים שמטרתו X, אבל לא, מטרתו Y. כדי להתקרב להשם, כדי שהצום באמת ישמש כתיהור של יום כיפור, שאתם תוכלו להתחיל התחלה חדשה, לא מספיק שעמדתם כל היום והתפללתם, ולא מספיק שצמתם. תבינו שההתקרבות הזאת איננה עומדת בפני עצמה. אם התקרבתם לקדוש ברוך הוא, פירושו של דבר שאתם שותפים, שיש לכם התחייבות, וההתחייבות הזאת זה הכוונה, במקום לריב ומצאת עצומו, זאת אומרת אתם צמים כי אתם חושבים שאתם צמים מול אלוהים, אבל מה שקורה עם זה שיושב לידכם זה לא חשוב, אם הוא מפריע ועושה קצת רעש בבית כנסת אז אנחנו נשלח אותו החוצה. זה רק סתם דוגמה, אבל באמת הוא אומר
הלווה צום אבחריה ופתיח חרצובות רשע, הטר אגודות מוטה, שלח רצוצים חופשים, וכל מוטה תנתקו, הלו פרוס לרעב לחמך. מה זה, זה יום צום? לא, אבל אתה שוכח שיש אנשים שכל הזמן הם בצום, וזה הרבה יותר חשוב שתזכור את זה. אז הצום שלך יהיה משמעותי. ועניים מרובים תביא בית, כי תראה עירום וכיסיתו ומבשרך לא תיפלא. אני חושבת שהגענו בנקודה בסוף המסע, אם כי אף פעם לא נגמר, ואני אחזור לעיתון, ואני חושבת, וגם להצנע לכת עם אלוהיך, שאנחנו צריכים להבין, וזה נורא קשה שהצלם אלוהים שבאנו תרושו של דבר שותפות, יש לנו יכולות, אבל היכולות האלה עצמן הן כוח להרע כמו שהן כוח להפיל. והברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא זו מטרתה. ולכן בעיניי להגיד שהקנה מידה לדתיות ומה שקורה, הוא הרבה דברים, אבל במה שקורה בתחום של בן אדם למקום, כי זה המטרה, ורק שם רואים את טיבו של האדם, זו פשוט טעות מהבנת מה שיש בן אדם. זה חשוב, זה מאוד חשוב, שאנחנו אכן נהיה קרובים לכל מה שאנחנו עושים במצוות בין אדם למקום כדי להתקרב בדיוק נועד לזה, לעורר בנו את התחושה של הקרבה, אבל התחושה של הקרבה דורשת הבנה של מה מתלווה לקרבה הזאת, מה נדרש מאיתנו על ידי השם אלוהינו. עד כאן. יש לו כאן ממש פתי, לזנוח באיזושהי דרך פתי, אבל לאברהם יש את התפקיד של לעשות, הוא יודע שהוא, יש לו תפקיד לעשות צדק משפט, זה לא נדרש מנוח, זה לא נדרש מפנו, וזה בעצם התפקיד. אצלה הוא גם... יש מצוות בין אדם למקום, שזה למשל הדברים שקשורים בקורבנות,
בצום או בתפילה וכן הלאה, יש עוד, כאילו זה הזיקוק שלנו. יש מצוות בין אדם וחברו, אבל יש גם מצוות די הרבה בעם היהודי שהן יוצרות את הקולקטיב הזה. בעיקר למשל מצוות של חגים. ואפשר להיכנס לזה, לא עכשיו, אבל זה, תחשבו על זה, שזה באמת, המצוות של החגים יוצרות את הקבוצה, נגיד ליל הסדר או סוכות וכן הלאה, יוצרות זיכרון היסטורי. יש גם מצוות של, מה? שבת. שבת בוודאי, שבת זה משהו, אגב, שנראה לי מעובה, יש בו חלק מכל אחד מהסוגים האלה. אבל אני כן רוצה להגיד לגבי, מהחגים, למשל, מצוות שקשורות בחוק ומשפט. כל תשים עליך מלך, שופטים ושוטרים תיתן כל שריך וכן הלאה, שזה יכול גם קשור בעניין של יצירת הקולקטיב הזה והחוקים שלו והדרך שבה הוא מתנהל. ולכן, אם אנחנו מחלקים את זה באמת לשלוש ולא לשתיים, אז נסתכל על המצוות שבן אדם המצוות של הקולקטיב זה דברים שהם ייחודיים ליהודים. זאת אומרת, המצוות האלה מיועדות רק לקבוצה היהודית. לגבי מצוות שהן בין אדם למקום, יש חלק מהן שהן בעצם, למרות שהן מיועדות ליהודים, אבל הן בעצם משתמשות בכלים אוניברסליים, כמו קורבנות למשל, או תפילות, או דברים אחרים, צום, כן, אנחנו רואים שבנים זה בדיוק אותו דבר, כן, אבל גם משפט לצדק, צריך הרי נכון, לא, אז אני אומרת, אבל כאן זה אוניברסלי עם היבט יהודי, ואילו במצוות בין אדם לחברו, הייתי אומרת שזה הדוגמה דווקא של הדבר, בעצם אוניברסלי לגמרי. זאת אומרת, רוב המצוות בין אדם חברו של מפלגשות, והן מיועדות לכולם. אז זה באמת מתחלק כך. ואם אנחנו נשים את זה כדבר מרכזי או המטרה החשובה, אז בסופו של דבר, המטרה החשובה שלנו היא עולמי. Thank you.